כן, בואו נראה את התרגיל הזה. כשאנחנו מסתכלים על התרגיל ואנחנו רוצים לדעת איך להתחיל ממשהו, אנחנו צריכים לראות איזה משהו שמתחבר, איזה שני גורמים שמתחברים אחד לשני, איזשהו קשר. ממבט ראשון לא מוצאים. אולי זה וזה קצת מחשיד, אבל אם ננסה לעשות משהו לא כל כך הולך. ואז צריכים להיזכר בנוסחאות כפל מקוצר. הם צריכים לזכור שאם ששני מספרים, כן, שהחיבור שלהם ייתן לי את B והכפל ביניהם ייתן לי את C, אז אני אוכל לבנות, לפרק את הטרינום הזה. בעצם 2 ועוד 2 זה 4, ו-2 כפול 2 זה גם 4. ולכן את הביטוי הזה, וכשאני חושב על הדבר הזה, זה אומר לי אתה בכיוון הנכון. כי אם אני מגיע ל-X ועוד 2 בריבוע או לא משנה מה, אבל זה הכיוון, X ועוד 2, ואני רואה את זה גם במחנה השני, אז זה רומז לי שאני בכיוון. ואז אני מחשב את זה, אני אומר, רגע, זה צריך להיות X ועוד 2 בריבוע. X ועוד 2 כפול X ועוד 2. אוקיי, זה כבר טוב לי, אז אני בא, רושם את הכל כמו שצריך, רק במקום הביטוי הזה אני רושם X ועוד 2 בריבוע. כן, ואת זה אני רושם אותו דבר, 3 אותו דבר. עכשיו אני רוצה להיפטר מהמחנים, ולכן אני אכפול במחנה הגבוה ביותר, שזה X פלוס 2 בריבוע. כי אם אני אכפול בזה, עדיין יישאר לי במחנה X, במחנה הזה יישאר X פלוס 2. אז נכפול ב-X פלוס 2 בריבוע, כשנכפיל את זה בגורם הזה, זה יתבטל, וקיבלנו רק את המונה, וכשנכפיל בגורם הזה, זה והריבוע יצטמצמו, כי פה זה בחזקת 1 כאילו, X פלוס 2 בחזקת 1, ולכן זה מצטמצם מהחזקה, נשאר לנו X ועוד 2. פה אין שום דבר, לכן זה נשאר 3 כפול X ועוד 2 בריבוע. טוב, אז אנחנו הולכים ונפתח את הסוגריים האלה. שימו לב, לא לעשות קיצורי דרך. קודם תפתחו את הסוגריים, אחר כך תתעסקו עם המינוס הזה. זה מינוס כפול כל הסוגריים הזה. יש כאלה כבר עושים בעל פה, 5X כפול X, 5X בריבוע מינוס, ישר רושמים מינוס 5X בריבוע, וממשיכים הלאה. 5X כפול 2 זה 10X, ומינוס, אז מינוס. אבל מה שיקרה שבדרך הרבה פעמים נופלים. טועים במינוס, טועים בסימן, ואחר כך שבאים לכנוס איברים דומים לא יוצא, ואחר כך צריך לחזור לתחילת התרגיל, לבדוק איפה טעינו. אז תלכו שלב שלב. אני פותח את הסוגריים, זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה, כן? קיבלתי את הביטוי הזה. פה אני עדיין לא נוגע בשלוש. שלוש כפול, פתח סוגריים, או פותח את זה לפי נוסחת כפל מקוצר, שזה A פלוס B בריבוע, זה X בריבוע, פלוס 2 כפול X, כפול 2 זה 4X, פלוס B בריבוע, שזה 2 בריבוע. 4, סגור סוגריים. בשלב הבא אני אעשה 3 כפול כל גורם פה. הלאה, מינוס, פה זה נשאר אותו דבר, יש לנו פה מינוס כפול 5X בריבוע, פה 10X ועוד 5X זה 15X, אז מינוס כפול 15X זה מינוס 15X, מינוס כפול 10 זה מינוס 10, אותו דבר פה, 3 כפול X בריבוע, 3 כפול 4X, 12X, 3 כפול 4, 12. טוב, ממצב כזה, שימו לב, אנחנו עושים כינוס איברים דומים, ומה שקורה לנו, ה-X בריבוע נופל לנו, 2x בריבוע, 3x בריבוע ומינוס 5x בריבוע נפל. מכל ה-x'ים נשאר לנו x1, ומכל המספרים 2, מינוס 10 ו-12 נשאר לנו 4. x ועוד 4 שווה 0, הפתרון פה כבר לא בעיה, x שווה מינוס 4. זה הפתרון. אוקיי? צריך להתעכב פה בהתחלה ולראות מה פריצת דרך. וצריך להבחין שזה גולם בתוכו את זה. צריך לראות שיש פה קשר, ואז ללכת בכיוון הזה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, על מנת להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות.